מה קורה? אם אתם עשיתם סאב לרומי, היא בדודה שלי, וזה לא הערוץ שלי. מדבר כאילו זה הערוץ שלי. אז יאללה, בוא נעיף אותה הצידה קצת. ונתחיל בסרטון מגניב. מי רשום לערוץ? יש שתורים מעל החורפיש את עידן לוי, ואלה העוקבים הראשונים שלי. הם העוקבים הראשונים שלך. הולכים לראיין רומי. בת כמה את רומי? אני בת 11.5. לא, תתקרבי. אני מראה את המיקרופון. שיראו אותך במצלמה. עוד. קצת. זהו. אוקיי. בת כמה את רומי? אני בת 11.5. ולאיזה כיתה את עולה? ו'. את מתרגשת לבר מצווה? כן. בת מצווה. בר מצווה, בת מצווה, מה זה משנה? מה תעשי בבת מצווה שלך? אני אזמין אותך כמובן, אזמין את כל המשפחה ואני אעשה באולם. אין מושג מה זה אומר. שאתה גדל תבין. אבל זה הולך לקרות עוד כמה חודשים. כן, חצי שנה. כן. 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 יש לך משהו להגיד? כן. אתם יודעים למה אני נראית ככה? כי בכיתי כי אין לי ליפלוקס. מה זה אומר? ליפלוקס, כאילו אודם, כי אין לי אודם אז בכיתי. זה לא בגלל זה, אני ידעתי, הייתי בג'קוזי. אנחנו במלון. מי שראה את הסרטון הקודם, ותלחצו על כפתור הלייק ועל הסאב אם אהבתם, ונמשיך בסרטון לחלק 2. יאללה, ביי.